אז מה את רוצה? לבדוק ולנסות לאמת את הרעיון הזה שאני זה המציאות. זה מה שאת רוצה? כן. למה לך? כי אני חושבת שזה יגרום לי להבין שאם אני זה המציאות אז אני בעצם אלוהים. זה יקרב אותי להבנה הזאת. רגע, המציאות זה אלוהים? כן, זה... אוקיי, מבחינתך שאת אומרת, אלוהים הכוונה המציאות. נו, אוקיי, ואז תגלי שאת אלוהים ו... ואז זה יגרום להרגיש טוב. אוקיי, זאת אומרת שאת מניחה שאלוהים מרגיש טוב, ואת רוצה להרגיש טוב. כן. אז קודם כל תגיד אני רוצה להרגיש טוב, אל תגיד אני רוצה לבדוק אם אני המציאות או לא. אוקיי. ודבר שני, מי אמר לך שאלוהים אבל מרגיש טוב? איך הגעת לזה? זה גם כתוב בספר. זה לא נכון, זה לא נכון. בספר גם כתוב גם איך לבדוק, בסדר? אז בפרק שתפתח את זה, תהיה איזה קטן שייך. אני רוצה להיות בשווה, בסדר? לא בשווה? בשווה, לא טוב ולא. רוצה להיות בשווה? אז תפסיקי לעשות פעולות משתנות כל הזמן. אם את מזיזה את היד, אז את עושה, את מרחיקה את עצמך מהשווה. כן, עדיין לא אלוהים. אבל גם אלוהים הוא לא בשווה, הוא כל הזמן משנה את המציאות. כן, אבל... מה כן אבל? אבל גם הוא משנה את המציאות כל הזמן, את לא רואה? הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא כל הזמן משנה, כל הזמן מחליט. נו, אז למה את חושבת שתהיה מאושרת אם תהיה אלוהים? עכשיו היא מתקרבת לאיזה הבנה. למה אתה חושב שזה דווקא עכשיו? קודם כל אני לא חושב, זה ככה. אם היית מבין מה אנחנו מגלים, אז היא מתקרבת להבנה. זה מה ששאלתי. לא, שאלת למה אני חושב, לא שאלת למה זה ככה. לא, למה אני חושב שזה ככה? לא, אתה חושב. היית שואל למה זה ככה. אתה לא הבנת? אם היית אומר למה עכשיו היא מתקרבת להבנה, הייתי עונה לך. אבל אתה לא אמרת למה עכשיו היא מתקרבת להבנה. אמרת למה אתה חושב שעכשיו היא מתקרבת להבנה? אמרתי לך, אני לא חושב, היא מתקרבת להבנה. אוקיי, ולמה? פשוטה, כי עכשיו היא מתחילה להבין שגם כאלוהים היא לא תהיה מרוצה. ואם בן אדם מבין שאפילו כאלוהים הוא לא יהיה מרוצה, עכשיו זה משנה את כל הפרספקטיבה. עכשיו צריך למצוא פה משהו אחר. רצפט אחר. היא חשבה, אולי, איך תדע, אולי אם אני אלוהים, אולי אני מרוצה. מה, גם אלוהים אני אהיה, אבל אני לא יהיה מרוצה. אז מתי אני אהיה מרוצה? ואחרי שתבין את זה, עכשיו תתחיל להגיע למפגשים יותר. כי תביני שאין לך ברירה, כי את חשבת, אולי אומר לך, אני אלוהים, אולי יסתדר לי. עכשיו אתה אפילו אלוהים, אני לא יסתדר לי. עכשיו אני באמת חייב את פתרון. מה אתה אומרת? לא יודע, מה את חושבת? את רוצה להיות אלוהים, את חושבת שלא יותר טוב? באופן יחסי, כן. למה יהיה לך יותר טוב באופן יחסי? מה, למה? אתה יודעת איזה כמה תעסוקה זה, כמה כאב ראש, להיות אלוהים. את עם הפעילויות שלך, את לא מסתדרת. את רוצה את כל הסיפור לך בחוויה. את רוצה לחוות שאת אלוהים, נכון? אז את באמת רוצה לחוות שאת מנהלת פה את כל העולם. אתה יודעת איזה לחץ זה? לא את כל העולם, את העולם שלי. זה עולם שלך, את אלוהים. אלוהים מנהל הכל, מה זה העולם שלי? אולי, אולי מתכוונת שהיא רוצה כאילו להיות כאילו בשיא ביטחון עם עצמה מול אנשים ובכל מקום שהיא נמצאת. זאת אומרת שתדע להוציא את עצמה. אני, כשמישהו שואל שאלה, נגידי, אני לא אומר אולי מתכוונת, אני אומר שהיא תגיד מה היא מתכוונת. לא אכפת לי, שהיא תגיד מה היא רוצה. אני לא מחליף אותה, אני יודע בדיוק מה היא רוצה, אבל שהיא תגיד מה היא רוצה. למה זה? למה מה? למה שהיא תגיד מה שהיא רוצה? שלא תגיד. לא, תסתכל שזה... שתחסוך לי את העבודה, נו, אין לי כוח להסביר לה, היא לא מבינה, אמרתי לה הרבה פעמים מה היא רוצה, היא לא הקשיבה לי, עכשיו שהיא תגיד מה היא רוצה. באמת. כן, נו, אז מה את רוצה? אמרת להיות אלוהים, כי אז מה? תזכור אותה, אי אפשר, גם הקור וגם הדרך. קר לך, קר לך, אז תלבש סוודר. אז תהיה, יש לך כך סוודר. אבל גם הרעשים, אני לא מצליח להתרכז. בגלל הרעשים, אתה לא מצליח להתרכז? כן. הרעשים עושים אותי יותר מרוכז. בסדר, אז תבוא, תעשה תרגולות. מה זה רעשים עושים למפריד? לא, אתה דבר. מה זה רעש? אבל מה זה רעש? אבל מה זה רעש? רעש זה מחשבה, נכון? מה זה רעש? רעש זה מחשבה, לא? מה זה רעש? אוקיי. רעש זה מחשבה. אוקיי.
צליל, שם מחשבה. עכשיו אם אתה אומר, הרעש מפריע לי להתרכז, אז אתה אף לא תהיה מרוכז, כי תמיד לך איזה משהו שתחשוב עליו שאפשר לך להתרכז. תתחיל להתרכז גם כשיש רעשים. אתה צריך להגיע למצב שגם אם יתנו לך אגרופים ויהיה רעשים בגולגולת, אתה גם מרוכז. זה, מה רעשים? מה זה יש לי רעשים? אז למה יש רעשים? מה קרה? מה זה הדבר הזה? אה? לחפש את הכניסה. הנה, אתה רואה, אתה מניח הנחות. טוב, תמשיכי. אני רוצה להבין את המציאות. עוד פעם חזרת שאתה רוצה להבין את המציאות. את רוצה להבין את המציאות? כן. את יודעת איך מכינים, איך מייצרים כוסות? אז את לא מבינה את המציאות, נכון? תתחילי להבין את המציאות, קודם כל איך מייצרים כוסות. אחר כך תשאלי אותי אם... אוקיי, אז אני רוצה להרגיש טוב. רגע, לא מבין, מה, את מחליפה כל פעם את הדעות שלך? לא, אבל אמרתי, אני רוצה להבין את המציאות בשביל להרגיש יותר טוב. את חושבת ש... יש לי שאלה. את חושבת שאם תקבלי תשובה למה שאני אומר, לשמה של שאל זה, אז תביני את המציאות? אבל את עדיין לא תדעי איך מכינים כוסות. אז את עדיין לא מבינה את המציאות. אני רוצה להבין איך כאילו, את המנגנון. אבל אם לא תביני איך החשמל עובד, ולא תביני את כל חוקי הפיזיקה, ולא תביני, את לא מבינה את המציאות, אז מה זה נתן לך שהבנת עוד משהו? כי זה יקרב אותי באופן יחסי כן להבנה. נכון, זה אומר שאת צריכה ללכת להירשם בסמסטר הקרוב לימודים אקדמיים. תתחילי ללמד יותר, תביני את המציאות יותר. תלמדי הרבה שפות, הרבה תחומים, הרבה נושאים. תנסי גם לקרוא ספרי מדע בדיוני, שתדעי גם דברים מהעתיד כבר מה יהיה, שתבין את המציאות. מה את אומרת? לא. מה לא? מה לא? אני עושה לך סוג של תחקור ביטחוני, את מבינה? את רוצה לעבור פנימה, אנחנו בודקים אותך, לראות, את בטוחה שאת רוצה, כאילו אנחנו עושים לך את התחקיר. אם תצליחי, יש סוג של פסוורד, אם תביא אותו, שק, פנימה. את צריכה להגיד את... צריכה פעם אחת לתת את הפסטורד הנכון. זה מתחילים. כן, נו, מה? מה? אז מה את רוצה? מה את רוצה? קם בבוקר היום? את בריאה? תגידי תודה לאלוהים שאת בריאה, ותתקדמי קדימה. מה את רוצה? זה לא מספק אותי. לא מספק אותך? לא. למה לא? יש עוד בריאה, זה לא מספק אותך? לא. למה לא? מה, למה לא מספק אותך? כי יש לי רצונות נוספים. מה, אז מה את רוצה? איזה נוספים? מה עוד רצית היום? להבין דברים. להבין דברים? כן. שמה לך להבין דברים? מה את צריכה? החתול שלך רוצה להבין דברים? לא, זה כנראה שהרוצון כזה. נכון, לפי כמו, למה לך לנסות להבין דברים? למה אני אתן לך להבין דברים? אני רוצה למלא את הרצון שלי. איזה רצון? להבין. למה לך אבל? למה לך בכלל לרצות להבין? אם תביני, סגרנו, אם תביני את הנושא הזה, אין לך יותר, את מרוצה, זהו, 100%. אז למה להתאמץ? אבל אולי זה יקרב אותי להבנה. אבל זה לא יכול לקרב אותך להבנה, יש כל כך הרבה פה מה להבין, שלא משנה מה תביני, תמיד יהיה משהו שלא תביני, נכון? יש פה כל כך הרבה דברים להבין, שגם ניקח את כל גוגל ונכניס לך לראש, עדיין יהיו הרבה דברים שלא תביני, נכון? אז מה זה משנה עכשיו אם תביני עוד משהו או פחות משהו? תמיד תרצי בסוף להבין עוד משהו. נגיד שהיית אלוהים לדוגמה, נגיד שהיית אלוהים, את חושבת שהיא מבינה הכל? גם אלוהים מבין הכל. את חושבת שהוא מבין הכל? נגיד שהוא מבין הכל, נגיד שאלוהים מבין הכל. נגיד, נניח. אבל הוא גם לא מרוצה. תראי, הוא כל הזמן מחליף צורות. אז למה את חושבת שאם תביני שזה ייתן לך משהו, מה זה ייתן לך? אני לא מבין, אז אם אלוהים לא מרוצה, אז זה בסדר להיות לא מרוצה? אני לא יודע, יש לה שאיפות, לא יודע, שתנסה לראות מה... חלק מהמציאות זה להיות לא מרוצה גם. אני לא איתך, שהיית. מה את רוצה? יש פה רעש של הפועל. אה? כן, הרעש של הגרעינים לא מפריע לו.
לא מפריע, זה מכניס את הדולה. טוב, טוב, מה את רוצה? אני זרמתי איתכם. אמרת שיש לך רצונות, נכון? איזה עוד רצונות תראי? היום רבו כחקמת, כן. אולי תעשו את זה אחר כך. גם רצונות. אוקיי. קצר לי תרגיל את זה. מה? בואי אתם למפגשים את התרגיל. לא, אני אתחיל להיפגש אולי עם חוצנים אחרים, ואז אני לא אצטרך להתרגיל את זה. תקשיבי, היום בבוקר קם, נכון? היית את בריאה יחסית? את מרוצה מזה שאת בריאה יחסית? כמו שור, יפה, בריאה. יפה. עכשיו, אמרת שיש לך רצונות נוספים. איזה רצונות נוספים, נגיד, להבין? להבין. זה כמו שאת רוצה רק להבין? מהבוקר התעסקת בלהבין? סתם, מעניין אותי להבין אותך. באמת? כל מה שרצית מהבוקר קם, אמרת, הכל טוב, עכשיו בוא ננסה להבין, כאילו את מהבוקר מנסה להבין. לא, יש לי דברים לעשות, חוץ מזה. אז את לא רק רוצה להבין, רוצה לשלוח עוד דברים. אוקיי. עכשיו, ואם תסיימי את המשימות, אז את חושבת שיסתיים לך הרצונות? ותרצי משהו אחר, לא? יתחלפו ברצון אחר. נכון, הנה, תהיה לך חכם כבעל הניסיון, הוא מסביר לך. כן, אבל אם אני מחוץ למנגנון הזה... אז תרצי, לחזור למנגנון חזרה. אולי. למה אולי? את האפשרות לבחור. מה זה אומר לבחור? לרצות. ולפי מה תבחרי? לפי מה שתרצי. זאת אומרת שיהיה לך רצון. אז עדיין יש לך רצון, לא? כן. אם את יכולה לבחור, זה אומר שיש לך רצון. כן. אז פעם אחת תרצי להיות שם, פעם אחת תרצי להיות פה, אבל תמיד יהיה לך רצון. נכון. נו, אז מה עשינו? מה את אומרת? שאני אדם רוצה. מה את רוצה? מה את רוצה להבין? מה, בשביל מה לך, אני שואל לך, בשביל מה זה ייתן לך? את בכל מקרה אחר כך תרצי עוד רצונות נוספים, נכון? אני שואל אותך, נכון או לא נכון? כן. יפה, אז מה זה ייתן לך? זה כמו שאת אומרת למישהו, תקשיב, תעזור לי בבקשה להרים את הספה, אבל אנחנו יודעים מראש שאחרי שהוא יעזור לך, אז זה לא יספק אותך, נגיד, עכשיו תחזיר חזרה. בשביל מה? בכל מקרה יהיה לך חסר גם אחר כך. אבל החוסר הזה הוא כבר יעד ממקום אחר, אני חושבת. איזה מקום אחר? ברור שיהיה במקום אחר, כי חסר לך משהו אחר. אבל מה זה נותן, אז מה אם הוא יהיה במקום אחר? מה זה נתן במקום אחר? איזה מקום אחר? מה מקום אחר? את רוצה? חסר לך. זהו, מה זה משנה? מה את רוצה מפה? רוצה משם? מה זה משנה? חסר, חסר, זהו. מה את אומרת? אני מסכימה מצד אחד עם מה שאתה אומר, שתמיד יהיו לי עוד רצונות. נו. אבל זה עדיין לא... לא אמר שאלה. לא מספק לי את הצורך לדעת. תראי, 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 אני בן אדם שמנסה לעזור רק לאנשים שאני חושב שאני יכול לעזור להם. עכשיו אם הייתי חושב שאם אני אעזור לך להבין את הדבר הזה, אז תהיי מרוצה, אז הייתי עוזר לך. אבל אני יודע שבכל מקרה ככה תיכנסי למינוס עוד פעם, בכל מקרה תגיעי לאותו בעיה, אז בשביל מה להתאמץ בכלל? כאילו, תחסכי את המאמץ, כאילו אומר, תחסוך את המאמץ, עכשיו תשב, תסביר לשעה, ובעוד שעה היא אותם תהיה מתוסכלת שהיא לא מבינה משהו אחר, אז מה עשינו? לא, תחסוך, עוד אלג. אבל יש סוף להבנה הזאת. כה? לפי מה שאני מבינה. מה את מבינה? שיש איזשהו רעיון, סכר, שאם אתה מבין אותו, אז באמצעותו אתה יכול להבין גם את כל שאר הדברים. מי אמר לך כזה דבר? מי אמר לך שזה נכון אבל? אני מאמינה. נו, אבל מי אמר שזה נכון? אבל למה את חושבת שזה נכון? זה נראה לך הגיוני? זה לא יכול להיות הגיוני. יש בעולם שלנו אין סוף דברים. נכון, אבל יש שכל אחד שהוא מולבש על מלא מלא צורות. יש הפגזות בחוץ. להבין שאתה לא מבין זה נקרא הבנה? להבין שאתה לא מבין זה נקרא הבנה? השאלה מה היא חושבת?
תקשיב, יש בעולם שלנו אין סוף דברים. מסכימה איתי? יש פחות מאין סוף? יש אין סוף. כן, אבל יש שכל אחד, יש מהות אחת. אחת, אולי יש אין סוף. נכון את התרב, אולי יש אין סוף. אולי יש שלושה. אוקיי, אבל גם לאין סוף האלה יש עדיין מכנה משותף. לא, אין להם מכנה משותף. אולי אין להם מכנה משותף. אז הם לא באמת המהות. אה? מי? מה מהות? איזה מהות? מה את רוצה? שגעתי למהות, איזה מהות? אבל מה המהות? איזה מהות? מה יש לך? יש בעולם אין סוף דברים, לכל דבר יש את השכל שלו, את הסיבה שלו, את ההקשר שלו, את העניין שלו, וצריך להבין כל דבר, וזה אין סוף, ולכן אף פעם לא תביני, זה הכל. אני לא חושבת שצריך להבין כל דבר, אני חושבת שאם יש משהו שאתה מבין... אין כזה. יש כזה? איפה הוא? מכירה אותו? פגשת אותו? אה? מה את יודעת? מה את יודעת? יש אין סוף דברים שונים ולכל דבר יש את התראה. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאת יודעת איך מייצרים כוסות, זה אומר שאת יודעת לייצר רמקולים? לא. אולי יש כן. מישהו שיודע לייצר כוסות יודע לייצר רמקולים? לא. מישהו שיודע סינית יודע פורטוגזית? לא. מסקנה, כל דבר זה בפני עצמו. זהו. מה גם, אפילו סינית, אם אתה כבר יודע סינית, אם אתה יודע את המילה הזאת ואתה לא יודע את המילה השנייה, אז אתה גם לא יודע סינית. כאילו כל דבר או שאתה יודע אותו או שאתה לא יודע אותו. אי אפשר להגיד, למדתי סינית, עכשיו אני יודע לדבר בסינית את כל הסינית. לא, יכול להיות שאתה למדת סינית ויש מילה שאתה לא יודע, עדיין אתה לא תדע אותה. זאת אומרת, עד שלא תדע את המילה הספציפית הזאת, לא יעזור לך שאתה יודע סינית. יפה, ולכן כל דבר הוא בפני עצמו. אז מה עשינו? את מבינה? עכשיו תדעי דבר אחד, תדעי מי אני, אבל לא תדעי משהו אחר, אז לא תדעי את זה, לא תדעי את זה, לא תדעי את זה, אז מה עשינו? למרות שבחלום היא מייצרת את הכל. בחלום. מי מייצר? אז לא מייצר. נו, כן. נו. מה את אומרת? אנחנו ננסות כל מה שאתה כדאי שזה מעצבן אותי. מה? מה מעצבן אותך? אם לדוגמה נגיד היית אומרת, נגיד אני לדוגמה נגיד, אמרת אני רוצה דבר אחד להבין אותו עד הסוף, בשבילי נגיד. לא אמרת אני רוצה להבין הכל. אמרתי בוא אני אקח אחד ננסה להבין אותו. נגיד היה דבר אחד שהציק לי, אמרתי אני רוצה להבין אותו. זה היה משהו שהציק לי, ניסי להבין אותו. לא, רציתי להבין אותו. אבל לא טוב, לא כי רציתי להבין הכל, כי רציתי להיות אלוהים, פשוט הציק לי. לא כי... איזה סיבה? איזה סיבה? זה מציק לי, ואני צריך להבין. מה מציק לך? שאני לא מבינה. אבל מה אכפת? לא, אבל אני הציק לי ש... לא, אבל לא הציק לי שאני לא מבין. הציק לי משהו ספציפי, רציתי לפתור את הבעיה. מציאות זה לא דבר אחד? היה משהו שהציק לי, נגיד היה מים בבית, אמרתי מציק לי למה יש מים, אני רוצה שאולי יהיה מים. היה משהו שהציק לי, אמרתי אני רוצה להבין אותו, לא כדי להבין אותו, מבחינתי לא להבין אותו, אני רק הוא מציק, אני רוצה לדעת איך לפתור אותו. עכשיו אצלך, את אומרת אני רוצה להבין דברים, אבל סתם את רוצה להבין אותם, סתם, כאילו אין פה איזה סיבה רצינית מאחורה. זה לא סתם, זה בסופו של דבר זה בשביל להרגיש טוב. רצילי מה שאת אומרת, אה? רוצה להרגיש טוב? יש פה פיצה, תאכלי. זה משמין. אה? יש פה פיצה, אל תאכלי. הנה, זה גם מרגיש טוב שלא אכל. אבל מה זה קשור? למה אם תביני את זה, זה יגרום לך להרגיש טוב? למה? למה אם תביני מי את, זה יגרום לך? אני מאמינה שאם אני אבין את זה, זה יגרום להרגיש יותר טוב. אבל, אוקיי. אבל האמונה הזאת היא אמיתית, היא שקרית. אולי. אבל אנחנו יודעים מראש, אם תביני את זה, אחר כך תרצי להבין משהו אחר. אולי יש סוף להבנה? אולי סוף? אז יכול להיות שמי שלומד סינית, פורטוגזית ושוודית זה הסוף. את צריכה את השלוש שפות האלה, אם את לומדת אותן, הגעת, סיים. מי החליט לך שדווקא אם תביני את זה, זה הסוף? אולי אם תביני משהו אחר, זה הסוף? אולי. נו, למה דווקא פה? סתם? כל מה שיש בעולם, רק את זה אמרת, אולי פה הסוף, אולי הסוף שם. זה לא סתם, אני חושבת שהסיכויים בדרך הזאת אני אבין אם הם יותר גדולים מאשר... למה את חושבת את זה? למה? אולי אם תדעי איך מייצרים כוסות, ובו זמני גם תדעי איך מייצרים רמקולים, זה יהיה שילוב מנצח, וזה יגרום לך למפץ הגדול, ואז תיפתחו עליך ותבין את הכל. זה
למה דווקא... נו, נכון? אז למה דווקא את הנושא הזה? כי זה לא מעניין אותי. כמה אנשים בעולם מאושרים את מכירה? לא הרבה. כמה אנשים בעולם את מכירה שעודים גם לייצר כוסות וגם לייצר רמקולים? גם כן לא הרבה מסקנה. אם תדעי לייצר רמקולים וגם כוסות, יכול להיות שתהיה יוצא דופן ואז גם תהיה מאושרת. תעשי חישוב פשוט. כמה אנשים מאושרים יש? לא הרבה. כמה אנשים יודעים גם לייצר כוסות וגם רמקולים? לא הרבה. יש קשר, אה? יכול להיות שאם תדעי גם רמקולים וגם כוסות, תהיה מאושרת. עכשיו, מצד שני גם יכול להיות שאם תדעי לייצר כוסות ושולחנות, גם אז תהיה מאושרת. אז איך נדע? אז תנסי. תנסי, תתחילי לנסות דברים קרובים, אני יודע. אבל אנחנו יבדוק מה קורה שם, תבדקי מה קורה פה. זה גם יש בתי ספר ללמוד אפילו, את לא צריכה עכשיו להגיע למפגשים במיוחד, יש לך מקומות מסודרים, את לומדת את הנושא. אולי בכלל השאלה היא למה את חושבת? לא משנה כבר מה, למה את חושבת? למה את חושבת שהוא יכול לספק אותך? מה? למה את חושבת שהוא יכול לספק אותך? לא, כי זה השאלה בפנות של דבר, אז למה את חושבת? היא לא חושבת שאת יכולה לספק את התשובה, אם הייתה חושבת את הפונה אלייך. אז משנה מה? חברים, אני בסך הכל הדו-שיח הזה הוא לעזור לך להתבונן על החיפוש עצמו. אוקיי? כי את אומרת, אני מחפשת משהו. עכשיו הדו-שיח הזה שאני ניהלתי איתך הוא כדי שתתבונני על החיפוש. מה אני באמת מחפשת? אני בכלל יודעת מה אני מחפשת, למה אני מחפשת, וזה ייתן לי, יעזור לי. אולי אני צריך לחפש משהו אחר, אולי לבדוק משהו אחר בכלל. אני, שאני חיפשתי, היה לי סיבות ברורות למה חיפשתי, ולכן כן מצאתי. כאילו, היה בדיוק ברור למה אני מחפש, ואז מצאתי מה שמצאתי. סיבה שהיא מעבר לרצון, כאילו... לא, היה לי סיבה ברורה, כמו שבן אומר, כואב לי הרגל, אני בדיוק, היה לי ברור למה אני רוצה להבין את זה. היה לי בדיוק ברור למה את זה ולא את זה. היה לי ברור ספציפי למה אני רוצה דווקא את זה ולא רוצה להבין את זה. היה לי ברור בדיוק. היה לי ברור אם אני רוצה להבין את זה או אני רוצה לא להבין את זה, היה לי ברור בדיוק מה אני מחפש. ברור יחסי. הנה הוא ביחסי שלה. תגיד לך, מי אתה שתגיד לי מה ברור לי? אני אומר לך שהיה לי ברור, אתה תגיד לי זה יחסי? זה יחסי אחר. מה אני שאלתי? אני אמרתי שהיה לי ברור. כן. אתה אמרת שזה ברור יחסי? כן. מי אתה שאתה תגיד לי שלי היה ברור יחסי? אני אומר לך שהיה לי ברור. אתה אמר לי שהיה לי ברור יחסי? לך ברור יחסי. אני חושב. אז תגיד, חושב, יפה, אז מה שאתה מחשבות תשמור על עצמך. אני אומר לך שאני ברור, אז אני ברור, אל תבלבל את המוח. אני עבדתי סיסטמטית. קמתי בבוקר, עבדתי סיסטמטית. מה אני רוצה, איך אני משיג אותו, אחד אחרי השני, עד שהגעתי לסוף. לא, אמרתי, קראתי באיזה ספר משהו, בוא נבדוק. אז הלכתי מסודר, כאילו עלית בשרשרת, היה לי חיבור. 100% כאילו שכאילו דחף אותי, אילץ אותי להבין את זה. זאת אומרת, הייתה לי כאילו, נגיד, קמתי בבוקר, רציתי את זה. חשבתי, למה אני רוצה את זה? למה זה? למה זה? למה זה? אוקיי, אני עכשיו חייב להבין את זה. היה לי ברור גם למה אני חייב להבין את זה. מה? אתה יכול לחזור? מה לחזור? מה לא יודעת? מה עשית בדיוק? לא, לא מעשי, אני מסביר לך מה קרה. מה שקרה זה שכשאני שאלתי את אותם שאלות בדיוק, אבל אני שאלתי את זה במקום אחר. זה לא היה סוג של... למרות שאני לא נגד זה שתשאלי, כי את אומרת, אם אני כבר פתח את הטלוויזיה, בכל מקרה אני סתם קורא משהו, אז אולי אני סתם לבדוק מי אני. זה לא בהכרח רע. אבל אני אומר שהחיפוש יכול לבוא במקום יותר רציני, לבדוק מה אני רוצה. תכלס, מה אני רוצה? אני בסך הכל רוצה. נעלה את הנפות, זה הכל. משם להתחיל. עכשיו, משם, ומשם להיכנס לתוך הרצון, עד שאת מגיעה בסוף לאו, אני רוצה את זה. וכאילו, שזה לא... דוגמה, נגיד שאת רוצה לבדוק מיד. אבל את רוצה לבדוק, אוקיי, ועכשיו קם בבוקר, אמרת, מה רצית חוץ מלהבין? איזה עוד רצונות היו לך היום חוץ מלהבין? ללכת לעבודה, נגיד. יפה, עכשיו. היה לך רצון ללכת לעבוד, יש לך רצון להבין. אבל אצלך זה שני רצונות אחד ליד השני, אני גם רוצה להבין, גם רוצה לעבוד, גם רוצה לטייל, גם רוצה בריאה, כל מיני רצונות כאלה, רצונות. עכשיו אצלי שאני בדקתי נגיד שאני רוצה להבין, זה לא היה כמו אני רוצה לעבוד, אני רוצה להבין. היה אני רוצה לעבוד, ויותר ממנו אני רוצה את זה, ויותר ממנו אני רוצה את זה, ויותר ממנו אני רוצה את זה, והכי ממנו אני רוצה להבין משהו מסוים.
מבינת הבדל? אצלך זה כאילו, יש לי המון דברים, אחד מהם במשימות בא לי להבין מי אני. אצלי זה לא היה סתם בא לי להבין מי אני, זה היה משהו אחר, זה היה שזה, זה באמת מה שרציתי, בגלל שהתבוננתי על הרצונות האחרים, והם הובילו אותי, הם משכו אותי לתוך הרצון הזה. זאת אומרת, גם אני רציתי את מה שאת רוצה, אבל אני רציתי את זה במקום אחר, רציתי את זה במקום של הבנה, לקחתי את הרצונות הבסיסיים, אני רוצה לעבוד, אני רוצה זה, אני רוצה זה, את כל הרצונות הרגילים. שאלתי לי, למה אני רוצה אותם? הגעתי למשהו. למה אתה רוצה אותם? עוד משהו. למה רוצה אותם? עוד משהו. עד שהגעתי בסוף, אני רוצה להבין מי אני, נגיד. אוקיי, אבל זה בסוף. אבל היה גם סיבה למה רציתי להבין מי אני. כאילו, ממש כמו שצובטים אותך, ואת אומר, אני כואב לי הרגל, אני רוצה להבין מי אני, כאילו, דחוף לי, אני חייב להבין מי אני. ואני אומר, אז אתה, מי אני? נגיד, אה? זה לא סתם. נגיד לך דוגמה. נגיד עכשיו פורים, נכון? עכשיו נגיד, את רואה מישהו מחופש. עכשיו נגיד שאת לא יודעת מי הוא, זאת אומרת, מי הוא? את רוצה לדעת מי הוא, נכון? עכשיו, יש לך רצון לדעת מי הוא? עכשיו, קחי לדוגמה, נגיד שקורה משהו בעולם, ואת אומרת, מה זה משקף לי? זה גם פסוק של תחפושת. כי העולם יש לו תחפושת, ואת מנסה להבין מה מסתתר מאחורה. נגיד שאת אומרת, נגיד שמישהו שם מסכת, אתה אומר, מי זה, אני רוצה לדעת מי זה. אבל לי, אוקיי, עכשיו, ואם לא תדעי מי זה, לא קרה כלום, נכון? לא, זה לא יודע מי זה. עכשיו, נגיד שקורה איזה משהו בעולם, ואת אומרת, אני חייבת להבין מה קורה פה. למה? כי העולם כאילו מתחפש, כאילו את מאמינה שיש מאחורה משהו שהוא בתחפושת, ואת מנסה להבין מי מאחורה נמצא. אבל את, שאת שואלת, אני רוצה לדעת מה זה משקף לי, את שואלת את זה באותה רמת נחישות, כמו שאת רוצה אומרת, אני רוצה לדעת מי נמצא מאחורה תחפושת. את לא כל כולך רוצה לדעת, את מבינה את ההבדל? אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש לך עכשיו שתי קופסאות, אחד יש פצצה, אחד יש אוצר, ואת צריכה לבחור אחד. אז אם את אומרת, אני רוצה לדעת מה יש בקופסה, את ממש רוצה לדעת מה יש בקופסה. זה לא, תראה, טוב, אם אני לא יודע, לא יקרה כלום. יפה. אבל כשאת אומרת, אני רוצה, תגיד לי מה משתקף בזה שמשהו מסוים. אז את שואלת את זה בנחישות, כמו שאת שואלת, תגיד לי, מי נמצא פה מאחורי המסכה? אבל זה לא שאת באמת חשוב לך לדעת מה יש מאחורה, מבינה? אתה יודע, אבל... אני רואה לה, אני חווה, רואי. אז גם הוא... זה לא נכון, רגע, זה לא נכון. רגע, זה לא נכון. לא כמו שאתה מציג את זה. סליחה, את ישן בלילה? האחרון? זה סימן שזה לא חשוב לך כל כך להבין. אם היה לך משהו חשוב להבין, בן אדם נגיד חול, נגיד בן אדם אמרו לך חולה סרטן. בלילה, באותו לילה למחורת, הוא ירדם? לא, למה? כי הוא אומר, אני חייב להבין. אה, יפה. עכשיו... אבל זה גם לא סתם. תק בן אדם אמרו לו שהוא חולה סרטן, אמרו לו יש לך בעיה, הוא לא נרדם בלילה, הוא לא מצליח להירדם, למה הוא חושב, אני חייב להבין, בטוח יש לי, אין לי, מה הפתרון, מה אני אעשה? זה נקרא שאתה רוצה להבין, עכשיו יותר מזה, הוא יודע בוודאות שהוא ימות, ובכל זאת הוא לחוץ מהתאריך, אוקיי? אני מדבר איתך על מצב שאת רוצה להבין, שמבחינתך אם את לא מבינה, את אומרת איפה הכפתור של השמדה עצמית? או שאני מבינה את זה או שאני משמידה את עצמי. זהו, ברמה כזאת, אני אסביר לך יותר מזה, שאת כל כך רוצה להבין את זה, שכדי להבין את זה, את הולכת ולוחצת על הכפתור של השמדה עצמית. כי כדי להבין את זה, את חייבת להשמיד את עצמך כדי לראות את עצמך מבחוץ. אם את באמת רוצה להבין מבחוץ את הכל, את צריכה ללחוץ על הכפתור של השמדה עצמית. אתה יודע? אז זה באמת רוצה, זה לא, טוב, תראה, נו, אני רוצה להבין את זה. זה רצון שאני אצלך את זה. כשרוצים להבין את זה, זה משהו אחר. זה לא סיפור כזה, זה כמו לפצח גרעינים, זה קליפות. מה זה הדבר הזה? זה רצינות, זה נחישות, ככה מנצחים את הקרב. זה הבנתי, איך מהסביבות? מה, אתה עכשיו מיישם שיטות? את מבינה מה אני מסביר לך? כשאני רציתי להבין, זה היה, אני אבין את זה. ובלילות... אם חלמתי חלום, זה היה על זה. כלום. אתה הולך ברחוב, אתה לא משנה מה קורה, אתה חושב על זה. זהו, 99.9% זה מה שאתה חושב, זה. אני אבין את זה. משהו ספציפי, אני אבין אותו, ואתה כמעט 100% שמה.
אתה מבין אותו פעם אחת או שאתה כל פעם מבין אותו מחדש? לא, זה נושא אחר. אני מדבר עכשיו על הניקוד באיך להבין, בנחישות להבין. כשאתה רוצה להבין, אז אתה 100% מנסה להבין משהו אחד. את חולמת עליו בלילות, את חושבת עליו מבחינתך שאת... נגיד לדוגמה, הייתה לך עוד דוגמה. נגיד בן אדם, נגיד, אמרו לו, נגיד שהוא חולה סרטן. עכשיו הביאו לו לאכול אוכל. הכי טעים, הוא ירגיש את הטעם, הוא לא ירגיש את הטעם. למה? כי הוא מרוכז במשהו יפה. אז תגיעי למצב כזה שאת כל כך רוצה להבין מי את, עד כדי כך שלא משנה מה יביאו לך, מבחינתך זה כאילו כמו רוח נשרה. אבל זה לא נכון מה שאתה אומר. זה לא נכון? לא. זה לא נכון. אני שמח שאתה חושב שזה לא נכון. זה מחויב שאם היא תהיה בריכוז כזה כמו שאתה אומר שהיא תבין? במקרה זה כן. אבל עד היום בחיים שלך שאת הבנת דברים זה בגלל שהיית מרוכזת או שפתאום הבנת? לא, קודם כל תמיד. תלוי מה אני מסביר לך. אז אני שואל לך, יכול להיות שהיית ממשיך להיות במיקוד הזה ולא היית מבין? לא. אני מסביר לך שלא. אני גם אומר לך גם למה לא. כי אם לא הייתי מבין, אז הייתי נעלם מרוב שנאה עצמית. מה אמרתי? שאתה אומר, אני אבין את זה בכל מחיר. ואם אתה כל כך רוצה להבין את זה, אז אם לא תבין את זה, אתה בסוף לא תוכל להיות קיים, ואז אתה לא תהיה קיים. אתה לא תוכל להכיל את זה שאתה לא מבין את זה, לכן זה או שתבין את זה, או שלא תהיה קיים. זהו, אין עוד אפשרות נוספת. תעתו אותנו. זאת אומרת שיכול להיות שלא היית קיים ולא היית מבין את זה. מה? אז אתה נותן פה אפשרות שלא היית מבין את זה, ואז לא היית קיים. נכון, אבל אין מצב שאתה גם תהיה קיים וגם לא תבין את זה, זה אין אפשרות. אז יכול להיות שאתה לא תבין את זה, אם תעשי מאמץ מהבוקר עד הערב, לא תבין את זה. יכול להיות שאתה לא תהיה קיים. לא, לא יכול להיות שאתה תהיה בלי להבין את זה. זה כל מיני שלא תהיה קיים. נכון. במקרה לא תהיה קיים זה להבין את זה. במקרה אנחנו דברים על אותו אחד. אם לא תהיה קיים אז תבין את זה. במקרה זה אותו דבר. זה במקרה הסיפור. אם אני הייתי אומר את זה, אמרו שאני מתחכם. מה אתה? אתה מתחכם. כן, תמשיכי. תוציא אותו לאנשים. טוב, אני אסביר. בוא נסכם את הנושא. מה שאני רוצה לסכם, למה את רוצה שאני אסכם? אני צריכה להגיד, לא, לא, אל תסכם, אני רוצה שתמשיך להסביר. מה, אני אומר לך, בוא נסכם. בוא נשאיר, בוא נשאיר. אתה אומר, כן, אתה עושה כן, כן. הבנתי שזה תראה בוא נשאיר. הבנת? כן. זהו, ככה הבנת, סיימנו? מה הבנת? אמרת שיש לך שאלות, את רוצה להבין, את לא נרדמת בלילות. מה, ואני אומר לך, בוא נסכם, מה נסכם? את אומרת לו, מה נסכם? תמשיך, אני רוצה להבין. הבנת, וזה סיפק אותך? הבנת, זה לא ברצון סיפק אותך? זה תלוי תלוי בך? למה פחות? עוד שזה תלוי, עוד שזה לא תלוי. מה זה פחות? כי המפתח זה הרצון שלי. המפתח זה הרצון שלך? כן. יפה. סבור על זה? כן, זה מה שהבנתי. זה מה שהבנתי. את פתוחה בזה? כן. תלוי רק ברצון שלך? כן. אוקיי, אז את יותר לא שואלת שום שאלה? לא, לא מוכיחה. אבל למה? אבל אם תלוי רק ברצון שלך, אז כל פעם שתהיה לך בעיה, תשבי עם עצמך, תרצי יותר ותביני. אז זה לא תלוי רק ברצון שלי. תקשיבי, את אמרת שאת רוצה... מה זה זה לא תלוי? אמרת שזה תלוי. בסדר, אז הבנתי שלא. אז הבנתי שלא, חזר. מה הבנת שלא? אולי לא הבנת נכון, אולי זה כן תלוי ברצון שלך, אבל באמת צריכה לרצות יותר. זה גם וגם. מה גם? למה שעשי גם וגם? תראי, מה זה? זה משחק, זה משחק, מה זה פה? זה לא טוב. מה, זה מנסה את כל האפשרויות? לא, אני אומרת... אולי זה רק תלוי ברצון שלך. אולי זה תלוי רק ברצון שלך. אני לא חושבת שלבד לבד, עם הרצון שלי אני אוכל להגיע... למה לא? כי עובדה זה לא קרה עד היום. אבל לא, אבל כי לא היית, כי לא ניסית לבד לבד עם הרצון שלך. תמיד חיפשת עוד עזרות מסביב. גם. נו, אז אולי בכל, אולי בסוף זה תלוי רק בך. אולי? זאת אומרת שאם זה תלוי רק בך, ואת לא תנסי לקחת אחריות מלאה, אז לעולם לא תגיעי. אם זה תלוי רק בך, ולא תקחי אחריות מלאה, אז לעולם לא תמצאי את עצמך. נכון. נו, אז מה עושים? זה בעיה חבורה. אבל... למה זה בעיה? כי היא לא הולכת... נו, אז זו בעיה עוד יותר חמורה, שגם יכול להיות שהפוך, יכול להיות שזה בכלל לא תלוי בך, ואם תנסי להתאמץ, גם אף פה לא תמצאי. נכון, אבל זה יכול להיות. נו. אני אעשה את מה שאני... את המקסימום שלי. איזה מקסימום? אולי המקסימום שלך זה להפסיק לעשות. אני לא חושבת. מה? אני לא חושבת שהמקסימום שלי זה להפסיק לעשות. אני חושבת שאני רוצה להמשיך ולנסות להבין. עד ש...
תקשיבי, קחי את כל מה שדיברנו, קחי את כל הרעיונות ותנסי להתבונן בהם. מה אני רוצה, למה אני רוצה, כמה אני רוצה, האם אני רוצה, מי אמר שאני רוצה, מה זה ייתן לי, אולי זה לא ייתן לי, זה הבדיקות הבסיסיות. כשתרצי, תקבלי את מה שתרצי. אבל מי אחראי לשזה שתרצי? אולי צריך מישהו שיגרום לך לרצות. הנה, זה גם כן שאלה מעניין. טוב, הנושא הזה, ספציפית, הבנו אותו? תגיד שלא. לא. אז לא הבנו.